לכם על כמה כלים ופתרונות בנושא של קוד סקיוריטי בעולם שלנו. נתחיל אבל עם קצת צלילים, ונראה שיחה בין מנהל מחירות לאיש הפיתוח, באדיבות ג'ון שלזינגר ודסטין הופמן. זה מה שהם נתנו לנו, ובעצם ככה אני הרגשתי בערך כל פעם ששאלו אותי האם המערכת שלי בטוחה או לא. אז הנה כמה פתרונות שאפשר לעשות כדי לדעת קצת יותר טוב. אנחנו נעבור על כמה מקרים בכלל למה אני באתי לדבר על זה, כשהנושא הראשון הוא בעצם סוג של רגולציה בדוחות כספיים שמחייבת גם לתת דוח מלא, או יותר נכון דוח על הקונטרול של המערכות שלנו. חלק מהקונטרול הזה זה קונטרול על מצב הקוד מבחינת כמה הוא בטוח, וגם מצב האריזה שאנחנו נותנים כמה היא בטוחה. בלי הדבר הזה בבנקאות וגם בחברות גדולות בכלל אי אפשר להמשיך לשלב מחירות או לקבל את האישורים שהמצב שלנו באמת סייף. וכמובן, אנחנו לא צריכים לבדוק שום דבר בשלב הפרודקשן, אז אנחנו נדבר גם איך למצוא את הבעיות ולטפל בהן מוקדם ככל האפשר, כדי לחסוך כסף לארגון, לנו. אנקדוטה ראשונה, כולכם מכירים מיליארד צחוקים, זה לא כשממש מתפקעים מצחוק, זה איזשהו vulnerability בתוך קוד של ספריית XML. ברגע שאנחנו עושים מעבר ציקלי, מעבר מעגלי, בתוך ה-XML, כמו שאנחנו רואים כאן דוגמה של קוד, אנחנו נקבל בעצם איזושהי התפוצצות של הזיכרון. כמובן שאפשר למצוא בעיות כאלה גם עם כלי קוד פתוח שנדבר עליהם אחר כך כדוגמת בנדיט, ואפשר להחליף את הקוד הלא בטוח פשוט עם ספרייה חיצונית אחרת, דיפיוז XML או כלים אחרים, ולהתגבר על הבעיה הזאת. אנקדוטה שנייה לנושא של כמה הקוד פתוח, זה בעצם, אני אשאל שאלה, מי משתמש ב-requests? תודה רבה על הידיים, כנראה שהרבה אנשים, גם בספרייה כל כך שימושית ונפוצה, יש מדי פעם בעיות. אחת הבעיות שמצאו באוקטובר האחרון, זה שהספרייה במעבר מ-HTTPS, ל-HTTP ב-Redirect, הייתה מעבירה גם את כל התוכן שיש בהדרים, שזה במקרים מסוימים כלל גם את ה-Authentication Attributes. במקרה הזה התיקון הוא מאוד פשוט, עולים גרסה לגרסה הבאה ובתוכה כבר לא הייתה את הבעיה הזאת.
אנחנו בסך הכל רואים כאן את כמות ה-vulnerabilities שיש ל-requests והתאריכים של זה, ואנחנו רואים שמדי כמה גרסאות או תת גרסאות באמת יש איזושהי בעיה, צריך לשים לב. את הבעיות האלה אפשר למצוא גם עם ספרייה חיצונית, ספריית open source שנקראת safety, היא מתעדכנת פעם בחודש מבחינת כמות ה-vulnerabilities שהיא מכילה, של כל הספריות החיצוניות המוכרות עם בעיות מוכרות בתוכם, והיא יודעת לרוץ בעיקרון על קבצי requirement text ודומיהם, או לפי מה שאנחנו מאכילים את ה-API שלה. נדבר קצת על כלים שבאמת יכולים לתת לנו סוג של הוכחה כלפי אותן חברות חיצוניות שאנחנו רוצים למכור להם את המוצר שלנו או לעבוד איתם, ויש הרבה מאוד כלים בתעשייה שכמובן בתשלום. אנחנו יכולים לראות בצד ימין את הרשימה, לא צריך באמת לקרוא אותה, היא נמצאת בתוך אתר ה-OWASP, ואלה הכלים של Static Code Analysis שמכסים לדוגמה את הבעיית XML שראינו קודם, או למצוא user password בתוך הקוד שלנו וכדומה, ואלה רק דוגמאות של כמה בודדים. אלה כלים, אפשר לומר, מצוינים, והם דואגים להיות מעודכנים רוב הזמן. חלק מהבעיות שיש בהם, אחד זה שהכלים האלה דורשים שאנחנו נעלה אליהם את הקוד שלנו, זה משהו שיכול להאט אותנו בשלב הפיתוח, ואנחנו נוכל לעשות אותו אולי בשלבים קצת מאוחרים יותר אופליין, אם זה בסוף היום או פעם בשבוע או פעם בריליס, וזה משהו שהוא לא מספיק מהיר בשביל מפתחים. הדבר השני זה שלפעמים אם כמות הקוד שלנו גדולה מאוד, ובג'י-פי מורגן כמות הקוד היא עצומה, הכלים האלה לא מצליחים לאכול את הקוד הזה ולרוץ עליו עם כל הדיפנדנסיז שלו. אז זה חלק מהסיבות למה עוד מעט נדבר על כלי קוד פתוח שהם קצת יותר קלים. אותו דבר אנחנו רואים בכלים שמחפשים לנו ב-open source את ה-vulnerabilities הידועים שלנו. שוב, מימין אנחנו רואים את כל הרשימה שיש ב-OWASP באתר, ויש כמה דוגמאות טובות. הכלים האלה, שוב, הם מעולים, הם מתעדכנים הרבה יותר מהר מפעם בחודש מהכלי שאנחנו נראה אחר כך, אבל שוב, אנחנו צריכים להעלות אליהם את הקוד שלנו, הרבה פעמים זה יותר מדי קוד והם קורסים. מה שטוב בכלים האלה ברובם, זה שהם יודעים גם שאנחנו נעלה אליהם את הקוד הבינארי שלנו, והם ימצאו לנו את הספריות צד שלישי, את אותם open source packages, בתוך הקוד שלנו, בתוך ה-archive, zip, tar, כל מה שאנחנו נאכיל אותם, כולל אפילו jarים ו-ear files, והם ימצאו את כל מה שאנחנו רוצים שהם ימצאו על ידי הש. הכלים החינמיים לא כל כך רצים על הנושא הזה. אז ברט אומר שכדאי להשתמש באופן סורס וכדאי גם לתרום לאופן סורס. אז נדבר על על שתי ספריות שאנחנו משתמשים בהן. ספרייה אחת היא בנדיט, חלק מפייתון קוד קווליטי אוטוריטי, למשל הם אלה שדואגים לפיילינט ואחרים. אנחנו רואים כאן תוצאה של ההרצה, אנחנו יכולים לראות בשורה 78 חתיכת קוד יפהפייה במעבר מפייתון 2 ל-3, פשוט כיכבו את הפרינט. כן, זה אנקדוטה מצחיקה, אני מבין מהשקט שהרדמתי אתכם חזק. אז לילה טוב. אנחנו רואים שהבנדיט יודע לעשות לנו גם אגרגציה של כל כמות התקלות שיש לנו והסביריטי שלהם, כדי שנוכל להתייחס אליהם אחד אחד לפי פריוריטי, ואנחנו רואים כמה קל להתקין אותו ולהריץ אותו. בגלל שבנדיט רץ מקומנד ליין, יש לנו אפשרות, וזה מה שאנחנו השמשנו, להשתמש ב...
הקוד של בנדיט בשלב הריצה שלנו אצל המפתח ובשלב הקומית, וכמובן בשלבים מאוחרים יותר. זאת דוגמת קוד איך להשתמש במינימום של המינימום שורות קוד, כדי שבפור לופ נוכל לרוץ על השגיאות שהוא מצא או אותם קוד וולנרביליטיז, ולתקן אותם ככל יכולתנו. אז איך אנחנו נחפש וולנרביליטיז בספריות צד שלישי שאנחנו מתקינים אצלנו? השלב הראשון, אנחנו נעשה ריצה ידנית, או בעצם ניקח ונחפש באתרים מסוימים, ויש הרבה כאלה, אלה כמה דוגמאות של האתרים האלה, נחפש ידנית את הספרייה שלנו, ואיזה וולנרביליטיז מוכרים כבר יש לה. לפי גרסה כמובן. האופציה השנייה, או השלב השני, זה לחפש עם כלים, כמו שאמרתי קודם, יש כלי שנקרא safety, מתעדכן פעם בחודש עם vulnerabilities ידועים, שימו לב גם לקלות התקנה ושימוש, ומוצאים, יש פה דוגמה של דוח, מוצאים את ה-vulnerabilities המוכרים שנמצאים ב-requirement text שלנו. נסכם, דבר ראשון, design for security, אל תשכחו, שסקיוריטי הפך להיות חלק מרכזי מהעולם שלנו. תדאגו לעשות אוטומציה ככל האפשר, להשתמש בכלים בשלב התכנות ככל המוקדם, בשלב הקומית, בשלב הבילד וכן הלאה וכן הלאה. להריץ static code analysis גם עבור סקיוריטי, להריץ בדיקה על vulnerabilities ידועים של open source, לשמור את כל התוצאות שיש לנו כדי שאחר כך נוכל להגיש לאותו איש עם משקפיים את התשובה הנכונה, ואם אנחנו רוצים להיות מאוד קדושים, לבדוק את הדברים בצורה ידנית, כמובן בשלב הקודינג וקוד ריוויו, ועל ידי כניסה לאתרים רלוונטיים בנושא של סקיוריטי. לשלב הקווה, שאלות בבקשה. שאלה מצוינת. השאלה שואלת, אם יש לך הרבה שפות תכנות באותו פרויקט, אז קודם כל, פה דיברנו על כלים עבור פייתון. לכל שפה יש לה את הכלים שלה, וכמובן חשוב מאוד ליישם את כל, במיוחד static code analysis, בנושא של כל שפה בשלבי הפיתוח. זו שאלה מצוינת. מה שאפשר להגיד זה שהכלים בתשלום ללא ספק מכסים את שלל השפות, הם כמובן גובים כסף כתוספת על כל שפה ושפה שאנחנו מוסיפים להם, אבל עדיין הם מכסים את כל שלל השפות המוכרות בכל אופן. שאלה מצוינת, למה הרצנו את הסייפטי על ה-requirement text ולא בעצם על הפריז שמראה מה יש לנו באמת בסביבה? אחת הסיבות שסייפטי עדיף על אחרים, זה בגלל שאני יכול להריץ אותו בשלב הקומית. בשלב הקומית אני לא באמת מריץ אותו על סביבה רצה. אני מריץ אותו בעצם על הפרויקט שלי. והפרויקט שלי, מה שיש לי שאני חושב שיותקן בסביבה, נמצא ב-requirement text. שאלת JP Morgan, הקטע דיימונד. האם אנחנו תורמים לפרויקטים של קוד פתוח? התשובה הראשונה היא כן. שני הפרויקטים הגדולים שאני יכול לדבר עליהם, אחד זה קוורום שאתם בטח מכירים בעולם הבלוקצ'יין, אחד הפרויקטים, אחת התשתיות הכי גדולות של בלוקצ'יין, רובו כתוב בגו, אז זה אחד הדברים שיש לנו הרבה כבוד. פרויקט אחר זה פרויקט שנקרא Open Mama, יש לנו אפילו כמה נציגים כאן באולם שכתבו חלקים ממנו, שהוא בעצם פרויקט של distributed very fast messaging queue על אלפי ועשרות אלפי מכונות, וזה עובד. מאוד מאוד מתאים לעולם הבנקאות, לאחרים ייתכן ויראו בזה קצת הגזמה, אבל התשובה הקצרה היא כן. כן, זה ממש הקטע המומחה, כי אסור, השאלה היא, איזה כלים מהכלים הקומרשל בתשלום הם כן יכולים לעמוד בכמות קוד מאוד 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 גדולה. אז זהו, שהאופן סורס לא נועד
לעבור על הקוד, ולכן על הקוד בצורה שהוא מעלה הכל לזיכרון ומאבד גם dependencies, הכלים הקומרשל כן. ולצערי עדיין לא נתקלתי בכלי שמסוגל לאכול את הגודל של הפרויקטים שיש לנו ב-JP Morgan, שמדובר על ג'יגות, אבל אני עדיין מקווה. נהדר, היה לי כיף גדול ושאלות מצוינות. תודה רבה.